אתם זוכרים שבכל שבוע אנחנו מביאים קטע של רקדנים מקצועיים, נכון? שלמדו אתכם לרקוד? זוכרים את זה? היה לנו Lord of the Dance, היה לנו... אז רציתי לעשות את זה גם השבוע, אבל לצערי הגיעו תלונות אנונימיות שאמרו שזה קשה מדי. מה? הריקוד. מי זה אנונימיות? מצידנו? מישהו מהקאסט פה אמר? מי? כן, מישהו אמר את זה. נעמי. לא אני, כי לא השתתפתי נעמי, באף אחד. ההיתממות הזאת לא עובדת, בסדר? אז כדי שנעמי תפסיק להתבחן לסוכן שלה, היום מי שילמד אתכם לרקוד הם סתם אנשים רגילים מהקהל, אז ברשותכם אני אלך ואני אבחר סתם אנשים רגילים, הכי רגילים שאפשר פה. אתם, אתה ואתה, בואו. יוסי אלפי. יוסי לא, אלפי. הם לא סתם, הם לא... בואו איתי. טל זה מצחיק, זה עובד, בואו תעמדו פה. מה זה, למה הם לבושים ככה? מאיפה אתם? בת ים. אתם להקת מחול גרוזינית? כן. שנקראת? קרטולים נציונל בלט. בסדר. לא חייבים... מה? הכל הולך. בואו נראה אם אני זוכר את השמות שלכם, התאמנתי על זה. קובי ציציאשווילי? כבודו. אמזר מגדילשווילי? אני אומר נכון? תקנו אותי אם אני טועה. אמזר מגדילשווילי? ומישקה אקזיאשווילי. אקזיאשווילי. הרבה כבוד. חברים מוכנים? כן? 1, 2, 3 ו... וואו! אני מודה ומתוודה שהעלינו את הרף, ומי שיצטרך להתמודד עם זה הם יוסי, קרן ונעמי. כן. בואו בבקשה. על אליאנה, על עוז ועל שחר שלא פה, בגלל זה אני ככה. חברים, אתם מקדימה? איכשהו על העיגול הצהוב הראשון? כאן. נראית טוב. חברים, כשישמע הצליל המיוחד שלנו, אתם תצטרכו להחליף יחד. בסדר? מחליפים, ואז נעמי תוביל, אחר כך קרן, ואחר כך יוסי. כולם מוכנים? כן, תינה! זה חזק יוסי, זה חזק מאוד. בבקשה! התחלנו. ברור. זה לא בעיה. אני את הסולו לבד. כן, ברור. חלפי. בוא, אתם פה עכשיו, פה. רגע. הופה! לא, אתם. נראה אתכם. יאללה, דומי. וואו. תודה חברים, תודה. The Georgian National Ballet! Yeah!